מה אתה רוצה להיות כשתהיה גדול? כשתהיה גדול, כשתהיה גדול. תקשיב לי טוב טוב סימפסון, אם על השעה 17:00 אתה לא... מה נקודתיים? זה נקודה. נגמר לנו הדיו במדפסת. איך? אני שולט בעולם ואתם לא יכולים להשיג לי דיו? היו הרבה הדפסות. אתם בטוחים שזה נקודתיים? זה נראה לי נקודה. טוב. סימפסון, אם על השעה 17:00 אתה לא מוסר לי את המפתחות לבית הצהוב, קצת קטנה לכם. סתם, מצאתי את הבטריות, מה יש לכם? כפי שראיתם, גם אנשיו חוששים ממנו. נותרו כ10 דקות לתום האולטימטומים שהציב ברנסון, ועדיין לאיש אין מושג מחבורת הארכי-פושעים המאיימים על המאחז האחרון של העולם החופשי. רגע לפני שעברה לבונקר הסודי, הבטיחה ראשת הממשלה, סיסי לקחיהו, כי הכל תחת שליטה. הלו, מישהו שומע אותי? כתבתנו מאיה פבח, ישנו מידע חדש. כן, מאיה, את בשידור. מה הסקופ שבידייך, מאיה? הלו, שומעים אותי? כן, את בשידור, מאיה. לפני כשעה קיבלתי ידיעה ממקור סודי, כי כאן במרכז למחוננים ברחובות מסתתר הסוד שיוכל לחשוף סוף סוף את זהותם של חבורת חרטא. אני אלה מרוב התרגשות, מאיה, במה מדובר? מדובר בסרטונים שצולמו לפני כ40 שנה. ומי שהצטרף אלינו זה אתה, כתבתנו לענייני חרטא, מאיה פבח, עם סקופ היסטרי מטלטל. נעבור לפרסומות ולאחר מכן... מה אתה תוקע פרסומות שאנחנו תחת התקפה? לא להיכנס לבית ספר שלי! המצב באמת פוטטו, איך את מתכוונת לשים יד על הסרטונים? הנה. מחוננים? מה אתם עושים פה? לא שמעתם שסוף העולם מגיע? שמים בבית. רוצים להציל את העולם? כמה? כמה מה? כמה את מסלמת? אתם רוצים תמורה בשביל להציל את העולם? דה. 1,000 לייקים? 10,000? לא פחות ממיליון. מה? לכל אחד. לנוער של היום אין שום ערכים. אז מה עושים? בחדר מורים יש ארון מתכת, בתוכו יש כספת עם דיסקים. רוצו להביא לי את זה מהר, אין זמן. מה אתם מצלמים? שום דבר, כלום. סליחה, אני מכירה אותך? אני לא חושבת. בטוחה? נראית לי ממש מוכרת. אני כתבת חדשות מפורסמת אולי? מה לוקח להם כל כך הרבה זמן? איפה אני מכירה אותך? הנה! תביאו לי את הדיסקים! אתה עומר ברק! תביא לי את זה! תעזרו לי! הוא נבחר אותה! צופים יקרים, כפי שידוע לכם על משפחת ערוץ עברו רגעים קשים מרגע שהתגלה כי כתבתנו לענייני חרטא. מאיה פבח היא בכלל חפרפרת חרטא גברית בשם עומר ברק. רק בזכות אומץ ליבם של ילדי המרכז למחוננים ברחובות ניצל העולם מכאוס מוחלט. ומסתבר שזרע הפורענות שכמעט והעלה את כדור הארץ בעשן, החל משאלה לא אחראית, הייתי אומר אפילו שערורייתית, בפרויקט קולנוע זניח. בזהירות, הצילומים קשים לצפייה. תגיד, יובל, חשבת מה אתה רוצה להיות שתהיה גדול? לשלוט בעולם. איך בדיוק אתה מתכוון לעשות את זה? יש תוכנית? אני רוצה להיות ספר. אני חושב ששיער מסודר עושה את האדם, ואני רוצה לעזור לאנשים. כסף. גם אני, איך עושים את זה? יש לי מכונה במרתף. תגיד, כזייפן, איזה סוג של שטרות חביבים עליך? השטרות של 200 שקל. קוסם. איפה לומדים לעשות את זה? בהוגוורטס. עוד רגע תגיד לי שיש לך גם שרביט. כן. אפשר לראות אותו? לא, בטיפול 10,000. אני רוצה להיות סוכנת מוסד. אני רוצה להיות מעלה מהסרטים שמצילים את העולם. אוקיי, תארי לי יום בחייה של סוכנת חשאית. קם בבוקר, מוציאה את האקדח שלי, מתמנת מול המראה, מחליטה על זה פרסה הכי טובה, לובשת פרצוף בפודר שלי ויוצאת להציל את העולם. אני טובה בשמור סודות, ואני יודעת לשחק תפקידים. את מוכנה לשלם את המחיר? טוב למות בעד ארצנו, דה. חשבתי על שמאי מקרקעין. אתה יודע מה זה? לא, אבל זה נשמע לי טוב. טוב, תן ניחוש. אולי מישהו שמקרקע שמאים? ומה זה שמאי? עכשיו סיבכת אותי. כן, אני ארצה ללמוד לכתוב עתידות. למה? זה נשמע לי מעניין לכתוב עתידות. כמו בבזוקה את מתכוונת? יותר עוגיות מזל סיניות, אני אוהבת את צורת הסלסול והכתב. ומה אם לקרוא עתידות? קודם נלמד לכתוב, אחרי זה לקרוא.
להנדס מזרונים. תאר לי יום בחיי מהנדס כזה. הוא קם בבוקר, כותב דוח על המזרון שהוא ישן עליו, הולך לעבודה, ממציא עוד מזרון, ישן עליו, ולמחרת כותב עליו דוח. כן, אבל בתחום הזה כבר עשו הכל, לא? לא. אז מה אתה מתכנן? אפשר לעשות מזרון לא מזרון. מה, אנשים ירחבו בעתיד באוויר? לא בדיוק. אז מה בדיוק הם ישנו? קרש. אני רוצה להיות מפ"מניק. מה זה? זה מהנדס פיקות מימן. למה אתה רוצה להתעסק עם משהו כל כך מסוכן כמו מימן? כי זה פעם, אני רואה את זה על מישהו, הוא היסטוריה. קצת חולני הייתי אומרת. חולני, אבל כיף, תודי. חשבתי להיות מדען. מגניב. באיזה תחום של המדע? המדע הבדיוני. רגע, ומי האייקון החיקוי שלך? אני מתלבט בין שפילברג ללוקאס. אנשים מכובדים בתחומם, אבל אתה לא יכול להגדיר אותם כמדענים. בטח שכן, הם גילו חייזרים, המציאו את חרבות האור, הם גילו את כוכב המוות. רגע, אתה צריך להבין, הם לא מדענים. מדען זה איינשטיין, ליסה מייטנר, אוטו האן. אוטו? מה הקשר אוטו? אני רוצה להיות סופרת. מאיזה גיל את חולמת להיות סופרת? בגיל 5. וואו, כתבת משהו? לא. סופרת באיזה תחום? בתחום הכסף. את מתכוונת בורסה, בנקים, אקדמיה? לא, לא סופרת. סופרת כסף. להיות איירון גר. זה מה שילדה המכוננת רוצה לעשות? לגייס כל החיים? לא, התכוונתי לגיבורת על. אבל אין דבר כזה. ברור שכן. טוב, אז מה תעשי? תרביצי לרשעים עם מגהץ לוהט? נשמע דווקא רעיון יעיל. קניתי. אני שוקל להיות מאפיונר. זה נראה לי מקצוע מגניב. טוב, תאר לי סדר יום של מאפיונר. קם בבוקר, לוקח אקדח ויוצא לשדוד. אבל מה שאתה מתאר לי זה סתם גנב. להיות מאפיונר זה משהו קצת יותר כבד. מה זאת אומרת? מאפיונר מנהל עסק רציני. מנהל עסק לא משפט כזה קשה. זה לא כמו לנהל חנות. אז מה? אתה גם יכול למות בדרך. זה לא יקרה, יש לי תוכנית גיבוי. על מה למשל? שוחד. אין לי מושג, אני רק בת 13. אני יכולה להגיד לך מה אני לא רוצה. לא רוצה להיות תאומת אוכל של קיסרים. אני לא רוצה להיות מאלפת דובים בקרקס. לוחמת סומו. הבגדים שלי הם לא משהו. וגם לא מחבלת מתאבדת. אין לי מושג, אני רק בת 13. כל כך פשוט, כל כך חכם. זה הפרס? גבירותיי ורבותיי, אני אוחז בידי את הפרס הייחודי בעולם, פרס נובל להתמדה ונחישות. גברת יקואל, היקרה מכל, כיצד ידעת? המשחק שלו תמיד עצבן אותי, אז פשוט עשיתי 1 ועוד 1. מתערב שגם היית טובה במתמטיקה. לא. אם אפשר לשאול במה את עוסקת? האמת, עוד לא החלטתי מה אני אעשה כשאני אהיה גדולה. סליחה? אבל אני יכולה להגיד לך מה אני לא רוצה להיות. אני לא רוצה להיות מאלפת דובים או פרשים, ולוחמת סומו ופסיכיאטרית של קברנים, בתאומת אוכל של קיסרים, ומפצחת גרעינים של מלך תאילנד, ומהנדסת מזרונים ומחבלת מתאבדת. זה הכל? כן. תודה לך. ובחזרה לשגרה. עם תום המשבר, שגריר גלקסיית צ'אפצ'ולה, היפופומונסטרוס ססקופדליופובי, כהן לוי, שב לכדור הארץ. הוא היה ילד טוב. איזה ילד טוב? אם היה ילד טוב היינו צריכים את זה? פושע, זה מה שהוא. הוא היה ילד מבריק, זה הכל באשמתך. אשמתי? כן, אשמתך. תמיד תהיה מספר 1. לא מספיק 100, תביא לי 110. הרסת את הבובלה המקסים שלי. את צריכה פסיכיאטר. אתה צריך 10. איתה אני אטוס לאפריקה, שם אני אפתח את כל האפריקאים עם מסחר, כלכלה ונשקים, ואז יהיה לי צבא של אפריקאים שמשרתים אותי, בגלל שאני פיתחתי אותם, ואז אני אטוס לסין, כי כולם שם יש להם רק צ'ופסטיקס ויש להם קלקול קיבה מהאורז.